Irmiyahu Dalet, Jeremiah 4. Im Tashuv Israel, Neum Yahweh Elai Tashuv, Veim Tasir Shikutzecha, Mipanai Velotanud. Im Tashuv Israel, Neum Yahweh Elai Tashuv, Veim Tasir Shikutzecha, Mipanai Velotanud. Wenn Nishbata Chai Yahweh, Bemet, Bemishpat, Uvitzdaka, Veit Barhu, Vo Goim, Uvo Italalu. Wenn Nishbata Chai Yahweh, Bemet, Bemishpat, Uvitzdaka, Veit Barhu, Vo Goim, Uvo Italalu. Ki Ho Amar Yahweh, Leish Yehuda, Vel Lirushalaim, Nirul Lachem Nir. ועל תזרעו אל קוצים. כי כה אמר יהוה לאיש יהודה ולירושלים, נירו לכם ניר, ועל תזרעו אל קוצים. הימולו ליהוה והסירו אורלות לבבכם, איש יהודה ויושבי ירושלים, פן תצא האש חמתי, וברא ואין מכבה. מפני רוע מעל אליכם. הימולו ליהוה והסירו אורלות לבבכם, איש יהודה ויושבי ירושלים, פן תצא האש חמתי, ובערה ואין מכבה, מפני רוע מעל אליכם. הגידו ביהודה ובירושלים השמיעו, ואמרו תיקו שופר בארץ, קירו מלאו ואמרו, יאספו ונבוא אל ערי המבצר. הגידו ביהודה ובירושלים השמיעו, ואמרו תיקו שופר בארץ, קירו מלאו ואמרו, יאספו ונבוא אל ערי המבצר. שאו נס ציונה, העיזו אל תעמודו, כי ראה אנוכי מביא מצפון ושבר גדול. שאו נס ציונה, העיזו אל תעמודו, כי ראה אנוכי מביא מצפון ושבר גדול. עלה אריה מסובכו, ומשחית גויים, נשא יצא ממקומו, לשום ארצך לשמה, רייך תצאנה מעין יושב. עלה אריה מסובכו, ומשחית גויים, נשא יצא ממקומו, לשום ארצך לשמה, הרייך תצאנה מעין יושב. על זאת חיגרו זקים, ספדו והלילו, כי לא שב חרון אף יהוה ממנו. על זאת חיגרו זקים, ספדו והלילו, כי לא שב חרון אף יהוה ממנו. והיה ויום ההוא, נאום יהוה, יובד לב המלך, ולב השרים, ונשמו הכהנים, והנביאים יתמהו. והיה ביום ההוא נאום יהוה, יובד לב המלך, ולב השרים, ונשמו הכהנים, והנביאים יתמהו. ואומר, אהה, אדוני יהוה, אכן השה הישת לעם הזה, ולירושלים לאמור. שלום יהיה לכם, ונגע חרב עד הנפש. ואומר, אהה, אדוני יהוה, אכן השה הישת לעם הזה, ולירושלים לאמור, שלום יהיה לכם, ונגע חרב עד הנפש. בית ההיא יאמר לעם הזה, ולירושלים רוח צח שפיים במדבר, דרך בת עמי, לא לזרות ולא להבר. בית ההיא יאמר לעם הזה, ולירושלים רוח צח שפיים במדבר, דרך בת העמי, לא לזרות ולא להבר. רוח מלא מאלה יבוא לי, אתה גם אני אדבר, משפטים אותם. רוח מלא מאלה יבוא לי, אתה גם אני אדבר, משפטים אותם. הנה כעננים יעלה, וחשופה מרכבותיו,
칼로 미네샤림 수사브 오일라누 키슈다드누 히네 카나님 얄레 베카수파 마르케보타브 칼로 미네샤림 수사브 오일라누 키슈다드누 카베시 메라아 리베흐 예루샬라임 레만 티바쉐이 עד מתי תלין בקרבך מחשבות עונך? כבשים מראה לבך ירושלים, למען תבשעי, עד מתי תלין בקרבך מחשבות עונך? כי כל מגיד מדן, ומשמיע אבן מהר אפרים. כי כל מגיד מדן, ומשמיע אבן מהר אפרים. הזכירו לגויים הנה השמיעו על ירושלים נוצרים באים מארץ המרחק ויתנו על ערי יהודה קולם. הזכירו לגויים הנה השמיעו על ירושלים נוצרים באים מארץ המרחק ויתנו על ערי יהודה קולם. כשומרי שדי היו עליה מסביב כי אותי מראת נאום יהוה. כשומרי שדי היו עליה מסביב, כי אותי מראת נאום יהוה. דרכך ומעללייך עשו אלה לך, זאת רעתך כמר, כי נגע עד ליבך. דרכך ומעללייך עשו אלה לך, זאת רעתך כמר, כי נגע עד ליבך. מאי מאי אוכילה, קירות ליבי, הומר לי ליבי, לא אחריש. כי כל שופר שמעת נפשי, תרועת מלחמה. מאי מאי אוכילה, קירות ליבי, הומר לי ליבי, לא אחריש. כי כל שופר שמעת נפשי, תרועת מלחמה. שבר על שבר נקרא, כי שודדה כל הארץ. פתאום שודדו אוהלי רגע יריעותי. שבר על שבר נקרא, כי שודדה כל הארץ, פתאום שודדו אוהלי רגע יריעותי. עד מתי אראה נס, אשמע כל שופר. עד מתי אראה נס, אשמע כל שופר. כי אוויל עמי אותי לא ידעו, בנים שכלים המה, ולא נבונים המה, חכמים המה להרע, ולהיטיב לא ידעו. כי אוויל עמי אותי לא ידעו, בנים שכלים המה, ולא נבונים המה, חכמים המה להרע, ולהיטיב לא ידעו. ראיתי את הארץ, והנה תוהו ובוהו, ואל השמיים ואין אורם. ראיתי את הארץ, והנה תוהו ובוהו, ואל השמיים ואין אורם. ראיתי ההרים, והנה רועשים, וכל הגבעות התקלקלו. ראיתי ההרים, והנה רועשים, וכל הגבעות התקלקלו. ראיתי, והנה אין האדם, וכל עוף השמיים נדדו. ראיתי והנה אין האדם, וכל עוף השמיים נדדו. ראיתי והנה הכרמל המדבר, וכל ערב ניתצו מפני יהוה, מפני חרון אפו. ראיתי והנה הכרמל המדבר, וכל ערב ניתצו מפני יהוה, מפני חרון אפו. כי כה אמר יהוה, שוממה תהיה כל הארץ, וחלה לא אעשה. כי כה אמר יהוה, שוממה תהיה כל הארץ, וחלה לא אעשה. על זאת תאבל הארץ, וכדרו השמיים ממעל, על כי דיברתי זמותי, ולא ניחמתי, ולא אשוב ממנה. על זאת תאבל הארץ, וכדרו השמיים ממעל, על כי דיברתי זמותי, ולא ניחמתי ולא אשוב ממנה. מכל פרש ורומה קשת,
ברכת כל העיר, באו באבים ובכפים עלו, כל העיר עזבה, ואין יושב בהן איש. מכל פרש ורומה קשת, ברכת כל העיר, באו באבים ובכפים עלו, כל העיר עזבה, ואין יושב בהן איש. ואת שדוד מה תעשי, כי תלבשי שני, כי תעדי עדי זהב, כי תקראי ופוך עינייך, לשווא תתייפי, מעשו וח וגבים, נפשך יבקשו. ואת שדוד מה תעשי, כי תלבשי שני, כי תעדי עדי זהב, כי תקראי ופוך עינייך, לשווא תתייפי, מעשו וח וגבים, נפשך יבקשו. כי כל כחולה שמעתי צרה כמבקירה, כל בת ציון תתייפח, תפרס כפיה, אוי נא לי, כי עייפה נפשי להורגים. כי כל כחולה שמעתי צרה כמבקירה, כל בת ציון תתייפח, תפרס כפיה, אוי נא לי, כי עייפה נפשי להורגים.